בכל מכל כל. אם זה בתורה, זה היה ענק בתורה. גדול שבגדולים, גידל תלמידי חכמים, שיעורים לאלפי אנשים. אבל גולת הכותרת של הרב בעדני זה היה ענווה. מי שזכה להכיר אותו קצת, זה פלא, אתה אדם בן 95, אתה דופק בדלת, גדול הדור, דופק בדלת, אין לו חצר, אין לו משבקים, אין לו משמשים, אתה דופק בדלת והוא פותח, הוא פותח לך את הדלת, כן, מה אתה צריך? עם חיוך, איפה נראה דבר כזה? אתה רואה אותו הולך ברחוב, רוצים ללוות אותו, אומר להם, מה, לאן אתם הולכים? אנחנו מלווים את הרב, הוא היה אומר להם, בתמימות, היה מרגיש את זה באמת, אני מכיר את הדרך אבל, אני יודע את הדרך לבד, אני לא צריך ליווי. לא רחבים, לא שום דבר, פשוט גדול שבגדולים, אם זה במידות, אף פעם לא רצה לקחת על עצמו, שהוא היה ראש ישיבת פורת יוסף כידוע, הוא נתן את זה לחכם שלום כהן, ושחכם שלום כהן, זכר צדיק לברכה, שהוא קצת אמר לו, מה פתאום, אתה הרב, אתה זה, אז הרב בעדני פשוט ברח לבני ברק, הוא קפה עליו, אתה תהיה ראש ישיבה, אני אבוא פעם בשבוע, אתה תהיה ראש ישיבה, זהו, נקודה. איפה נמצא גדולים כאלה, והם היו מאוד מאוד קשורים בלב ובנפש, רב בעדני וחכם שלום כהן, הנה הלכו באותה שנה, ככה שאותו זמן. עוד לא התאוששנו מחכם שלום כהן, וכבר המכה הבאה. בחייהם ובמותם לא נפרדו, ממש ככה. אז בעזרת השם, זה ממש מהדור הקודם, זה לא, הדורות הולכים ונעלמים מאיתנו, אנשי אמונה עבדו, באים בכוח מעשה, הם גיבורים לעמוד בפרץ, זוכים את הגזרות. היו לנו לחומה, מחסה ביום זעם, זה לא פשוט. צריך לדעת שזה הדורות הקודמים שהם היו המטריה שלנו. עכשיו לכן כל אחד צריך להתחזק עוד יותר, לקחת קצת מהמידות של הרב, אם זה באהבת ישראל, זה אדם, שימו לב, שהוא לעולם לא תראה אותו בשום מחלוקת שהייתה. בן אדם ב-95 לא נכנס לשום מחלוקת. הוא ידע איך ללכת בין הטיפות והיו מתייעצים איתו בדברים הקשים ביותר שבמדינה. ותראה, תמיד היה יודע לשחות בין הטיפות בלי לדבר על אף אחד. בלי עדתיות, בלי שום דבר. אהבה של עם ישראל, אהבה של הקדוש ברוך הוא נטו, של כולם, לא משנה מאיזה חוג, לא משנה אם זה אדם דתי או לא דתי, זה אדם כיפה סרוגה או כיפה שחורה, זה לא משנה אצלו. הוא היה רואה מולו אדם, זה מה שהיה רואה מולו. כמה אנחנו צריכים ללמוד מהדבר הזה, מהפשיטות שלו, אתה מתקשר בעשר בלילה, בדרך כלל גדולים כאלה, זה לא איפה יש לו זמן לענות בטלפון, זה אנשים שלומדים בלי הפסקה. אתה מתקשב והוא עונה, כן, אני יכול לדבר עם הרב, כן, מדבר, זהו, אמרנו. זה הפשיטות שאיבדנו, ונקווה שבעזרת השם יתפלל עלינו, יוסיף כוח שם על לכל אלה שמתפללים על הגאולה ועל עם ישראל, שיוסיף כוח לפחות מלמעלה בעזרת השם, שנגאל במהרה בימינו אמן. שהשיעור יהיה לעילוי נשמתו. הרב שמעון בעדני, זכר צדיק, קדוש לברכה. ציונה בת רוחמה, בעזרת השם, ונשמתה. טוב, ראינו בפרשת שמו דבר מאוד מאוד מוזר. מאוד מוזר. מה מוזר? אני אתן לכם את זה בתורת סיפור קטן, משל קטן, ואחרי זה נבין מה היה. נגיד שעכשיו רואה אותך איזה חבר שלא ראה אותך שנים. אומר לך, שלום עליכם, או שלום עליכם אחי, מה שלומך? ברוך השם, איפה אתה? פלורידה. מה אתה עושה? מכונאי רכב. וואה, איזה יופי, מקצועי, כן, אני מקצועי, מכונאי. יופי. איזה רכבים יש שם? לא, אין שם רכבים. אז מה, על מה אתה מכונאי? אני מכונאי רכב, רק אין רכבים. אז על מה אתה מכונאי רכב בדיוק, תסביר לי. זה לצנות, נכון? רבותי, אני רוצה להבין מה כתוב בתורה. פרעו אומר כל הבן הילוד, אורה תשליחו, ואחר כך הוא הולך למיילדות. שפרה ופועה, מיילדות העבריות, מה אומר להם? תיזהרו, כל בן שיוצא, ועמיתן אותו. אם בת תיבחיה, אם זה בת, תחיו. אבל אם בן, להמית אותו מיד. לא שמעו. מה הם היו עושים? מה היו עושות? ותחיינה את הילדים. כתוב, בעל התורים כותב שפרה לשון שפורפרת, הייתה מנפחת לו, עושה לו הנשמות. לא רק שלא הרגו אותם, גם אם היה נולד תינוק עם חולי או עם מוות, היו מחיות אותו. יופי. ואז בא אליהם פרעה. אומר להם, למה אתם עושות ככה? מה אמרתי לכם?
אמרתי לכם, להרוג. מה הם עונות לו? שימו לב איזה תשובה לא מובן. אומרות לו, תראה, מה אתה חושב שהעבריות הן כמו המצריות? מה פתאום? העבריות הן יולדות לבד, הן לא צריכות מילדות בכלל. בטרם יבוא אליו הילדו. תגידו, מה אתם עושות צחוק? מה זה התשובה הטיפשית הזאת? רגע, מה המקצוע שלכם? מילדות. ואתם אומרות שהעבריות לא צריכות מילדות? אז למה אתם מילדות? מה, אתם חונה עם רכב בלי רכב? לא מובן. שאלה ש... מה זה התשובה הזאת? פרו קיבל או לא קיבל? קיבל את התשובה. ניסה להלוך עוד שלב. איך זה עובד? רבותיי, אדם שדבוק בקדוש ברוך הוא, אדם שהולך עם השם, ולא מעניין אותו משום דבר, אני רוצה לדעת מה רצון בורא עולם ממני, ואני בוטח בקדוש ברוך הוא שהוא יושיע אותי בכל מחיר. זה לא משנה מה תענה. היה פעם ברומניה, המלך של רומניה נתן מתנה לרב הראשי לרומניה, נתן לו מקל, מקל כבוד שהיו הולכים איתו. אבל הבעיה שהראש של המקל היה עם צלב. אמר הרב, מה אני עושה עכשיו? מצד אחד ללכת עם צלב זה לא מכובד. מצד שני, המלך יקרא לי עכשיו אליו, אני אבוא אליו עם המקל בלי הצלב. לא מעניין אותי, אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, הוריד את הראש של הצלב, הוריד אותו. למחרת, טלפון, יא, תגיע למלך, המלך רוצה אותך. טוב, צריך לדבר איתך. מה אני עושה? אומר, הולך עם המקל, אבל הבעיה, אתה בלי הראש. הולך עם המקל, תשמעו טוב, הולך, אומר לו המלך, תגיד לי, איפה הצלב, איפה הראש? אומר לו, שכחתי להגיד לך, פשוט המקל היה גבוה מדי, אז לא יכלתי, הייתי חייב להוריד אותו, אז חתכתי אותו כדי שיהיה מתאים לי. מה אתה אומר לתשובה הזאת? תשובה טיפשית, למה? אם באמת גבוה לך, תחתוך מלמטה, מה אתה חותך מלמעלה? אתה מבין? מה אתה חותך מלמעלה? תחתוך מלמטה, יהיה נמוך. והמלך קיבל. המלך קיבל, אתה יודע למה? לא בגלל שהמלך היה טיפש. בגלל שאם אתה הולך עם הקדוש ברוך הוא, זה לא משנה מה אתה אומר, זה לא משנה מה אתה עושה. אדם שהולך עם השם יתברך, הוא מרוויח בהכל. מרוויח בהכל. היה פעם איזה אחד שהיו לו הרבה ילדים, ויום אחד, ביום חמישי, מתקשר אליו אחד הילדים, והילד הזה יש לו הרבה ילדים. הוא אומר לו, תשמע, אני בא אליך, אני בא אליך עם כל הפק עליך, עם כל הצוות, אני בשבת, להורים. אז טוב, מה עושים? אז האישה מתחילה את ההכנות מיום חמישי בלילה, נכון? מתחילים הכנות של הסלטים, חיתוכים, עניינים, דגים, שום, מתחילים לעשות דברים. יופי, מצוין. הכינה את כל הדברים, שמו במקרר, ופתאום היא רואה שהמקרר לא עובד. מה עושים עכשיו? לילה, 2 בלילה, מקרר לא עובד. עד מחר, עד שיבוא לי הטכנאי, זה הכל יתקלקל? מה עושים? יו, יש פתרון. חמותה, אמא של בעלה גרה ליד באזור, אבל איך נעיר אישה מבוגרת בשעה כזאת מאוחרת? אמר לה בעלה, תדאגי, אני אלך, אני אכנס, יש לי את המפתח, אני אכנס הביתה בשקט. אני אשים את הדברים במקרר, בבוקר אני אבוא יודיע לה. או, מצוין. הוא נכנס לבית, פתאום מריח ריח של גז. מריח ריח, מה קורה פה? מה זה הריח הזה? האמא ישנה, הוא הולך לחדר, ישנה, הכל טוב. הוא הולך לגז. והיא שכחה לחבות את הגס. אם היו נשארים עוד כמה שעה, שעתיים, כבר לא הייתה אימא. הצילו אותה, הכל בסדר, חיבו את הגז, איזה יופי. חוזר הביתה, שאתה אומרת לו, מה זה כל כך הרבה זמן? אל תשאלי. היא אומרת לו, גם אתה אל תשאל. מה קרה? איך שיצאת? באתי לקרוא לך, המקרר עובד. שמעתם? הקדוש ברוך הוא פשוט קלקל את המקרר לאיזה חצי שעה, כדי שהוא ילך להציל את אמא שלו. זה רק בורא עולם יכול לעשות את זה. זה רק בורא עולם יכול לעשות את זה. זה ניסים של בורא עולם. ותבינו, יש את זה ביום יום. האנשים עוברים את זה יום יום. גם אנחנו עוברים את הדברים האלה, רק לא תמיד אנחנו רואים את זה. כולנו עוברים את הניסים האלה. כל פעם שאני בא מהדרום לפה ואני רואה את התאונות שיש, אני אומר, ריבונו של עולם, זה כמו משחק הכיסאות. אי אפשר לדעת מי יהיה הבא בתור. וכל תאונה בכביש איזה תאונה. שם ירחם. זה מסעית שמועכת רכבים שם ישמור. כולנו עוברים ניסים. השאלה איך אנחנו מתבוננים, ואם אנחנו מתבוננים, הייתה איזו אישה אחת שהתחילה להתחזק בתשובה,
היא עבדה באיזה מקום, יום אחד מגיע אליה בעל הבית ואומר לה, גברת, מצטער, אין פה מספיק מקום, אין לנו זה, מספיק עבודה, את מפוטרת. מפוטרת לאלתר אבל. היא הולכת לרב ואומרת לו, מה? אני מתחזקת, ואני, הוא אומר לה, תראי, אין לי תשובה בשבילך. אני יש לי רק דבר אחד להגיד לך. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה לטוב. זה מה שאני יכול להגיד לך. אני לא יודע את החשבונות של בורא עולם. תשמעו טוב רבותיי, האישה הזאת בבוקר קמה, היא עצובה, עושה לה כוס נס קפה, מסתכלת מהחלון, והיא רואה את הטרנזיט שאוספת את כל העובדים, נוסעת לעבודה, והיא ככה בוכה. למה? למה, ריבונו שלנו? למה אתה עושה לי את זה? יש לי ילדים לפרנס, למה אתה עושה לי את זה? ופתאום היא שומעת בום גדול, הטרנזיט עשתה תאונה שמשמור, רוב האנשים שהיו שם נהרגו, חלקם נפצעו, ובערב היא מקבלת טלפון מבעל הבית, הוא אומר לה, גברת, תחזרי לעבודה, כי אין לנו מספיק עובדים. אומר לה הרב, על רע לרב, אמר לו, את לא מבינה, הקדוש ברוך הוא פיטר אותך ליום אחד כדי להציל אותך. את באה בתלונות, הבעיה שלנו רבותיי, שאנחנו מתלוננים הרבה, אנחנו לא יודעים להגיד תודה לבורא עולם, תודה רבה בורא עולם. יש בתהילים, בתהילים בפרק נון, זובח תודה, יכבדנני, כן? מה הכוונה? למה זה פעמיים? יכבדנני, למה? למה זה פעמיים? אומר המדרש, כבוד אחר כבוד. מה הכוונה רבותיי? לפעמים קורה לאדם צרה, והוא מתלונן. אבל אחרי שיש את הישוע כמו שראינו עכשיו, שאחרי שפיטרו אותה והיא לא נסעה, היא ניצלה מהתאונה. או אחרי שהוא הלך לאמא שלו למקרר, הוא רואה שפתאום המקרר שלו עובד, ושם הוא הציל את אמא שלו מדליפה של גז. אז מתי הוא מודה? על הישועה. המדרש אומר, זה הטעות שלנו. אדם צריך להודות פעמיים. אחד בזמן הצרה, ואז תזכה להודות באמת בזמן הישועה. אבל שקורה משהו, תודה לבורא עולם. איך אנחנו אומרים, עברך את השם? בכל עת. מה זה בכל עת? לא רק בוקר, צהריים וערב. בכל עת הכוונה גם בכל מצב. בקושי, בניסיון, באיסורים, בחולי, בעיות של פרנסה, בעיות של עבודה, של זוגיות, של חינוך ילדים. תגיד לי, אתה מודה לקדוש ברוך הוא? עברך את השם בכל עת, בכל רגע ורגע. תודה רבה ריבונו של עולם. יש בעלל ובתהילים קוף י"ח, אנחנו אומרים, הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. אדם שמודה לשם כי טוב, אז כי לעולם חסדו, החסד ימשיך לעולם. אבל גם זה בתנאי אחד, שמה? יאמר נא ישראל, כי לעולם חסדו. אני רוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, שתאמר תמיד תודה רבה. אל תחכה שיהיה טוב, תסמוך עליי שאם אני עושה לך משהו אני עושה טוב. הרי אני יותר טוב מרופא, נכון? על רופא אתה סומך, הוא חותך, הוא מזריק, הוא מרדים. תגיד לי, אתה יודע שאם חס ושלום הרופא המרדים, הוא שוכח ל-20 שניות את הפתע, את הברז של ההרדמה, שהוא הורג את הבן אדם במקום? יש פה מישהו שיודע את זה? חס ושלום. רק הוא שכח לסגור את זה כמו שצריך, וזה ממשיך לזרום לתוך האדם. קרו מקרים. אתה יודע שחס ושלום, אם עושים צינטור, שזה היום דבר פשוט לעשות צינטור, תזוזה אחת, והוא נוגע בלב ממש, הוא מפחלץ את האדם. אתה סומך עליו? שאתה עולה למטוס ואתה טס, אתה סומך על הטייס שאין לו אפילפסיה, נכון? שהוא לא יקבל איזו התקפה באמצע. למה אתה סומך עליו? לא, יש לו תעודה, מה זה? הוא היה טייס קרב גם כן, כל טייס זה, הוא ודאי שהיה טייס קרב. עד שמקבלים אחד להיות טייס בזה, זה לא פשוט, בנתב"ג זה לא פשוט, אתה חייב לעבור לפני זה הרבה. אתה סומך עליו בכל זאת, שאין לו איזה סחרחורת, אין לו איזה דלקת, קורונה, משהו, הכל בסדר. אומר בורא עולם, ועליי אתה לא סומך, תגיד לי. ועליי אתה לא סומך? מה, אני פחות מהם? אני פחות מדוקטור? על הרוקח אתה סומך שהוא לא בטעות הביא לך איזה כדור אחד במקום שני, הרופא שהוא לא בטעות הביא איזה כדור אחד שיכול להזיק ולהרוג, וקרו מקרים. השתבח הבורא לעד. אז אנחנו צריכים לסמוך על בורא עולם, שגם הוא ייתן להם את הדברים הטובים לעשות לנו. לא מה שהרופא זה לא דבר טוב, דבר מצוין, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם שלא יהיה טעויות. כי גם טעות רופא זה כוונת בורא, אבל אנחנו צריכים להתפלל על זה. אז זהו. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא ליעקב.
הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, יעקב, אל תירם מרד המצרימה, תעשה לי טובה, אל תפחד מרדת מצרימה. למה? כי יוסף ישית ידו על עיניך. מה הכוונה יוסף ישית ידו על עיניך? אני אגיד לכם שני פשטים, כן? שני פשטים. פשט אחד, הרי אתה ראית מה קרה עם יוסף. מכרו אותו, היה בבור, בית פוטיפר, היה בכלא, הרבה צרות, אימו עליו, הכל, כל הצרות, צרות, באות בצרורות. ומה קרה בסוף? נהיה מלך. אומר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, אל תירא מרד המצרימה, אל תפחד מהאיסורים, אל תפחד מהקשיים, אל תפחד מזה. אני אומר לך, תסתכל מה שהיה עם יוסף. תסתכל, נראה לך קושי, נראה לך, אני רק עשיתי אותו מלך. זהו, זה מה שעשיתי. פשוט זה היה הדרך. הדרך למלוכה. לפעמים הדרך למלוכה היא עם קוצים. מסע קומטה, לא עושים את זה על מסלול ריצה. עושים את זה בחולות, עושים את זה קצת קוצים, ברקנים, קצת ריגים, עליות, ירידות, אין מה לעשות. בסוף אתה נהיה מלך. תבין. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר ליוסף. שהכל זה בהשגחה פרטית. אבל עוד דבר, הזוהר הקדוש כותב, מה זה ויוסף ישית ידוע לנך? אומר הזוהר, ויוסף ישית ידוע לנך, זה קריאת שמה. מה הקשר? אתם יודעים, בקריאת שמה, כותב השולחן ערוך בסימן סמך א', המנהג שמכסים את העיניים. מכסים את העיניים, קוראים קריאת שמה, נכון? שם יד על העיניים. למה? אז יש בזה רמז. אני לא מדבר עכשיו מבחינת הסוד שבדבר, לעשות כל מיני צורות, ואני מדבר מבחינת הרמז, רמז המוסרי. מה העניין בזה? העניין בזה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, שמה, קשה לך לפעמים, תעשה לי טובה. סגור את העיניים. סגור את העיניים. תשועת השם, כרף עין. מה פשט כרף עין? שאתה סוגר את העין. זהו, תעלים עין. סגור את העיניים. תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העניינים. תן לו לנהל, תפסיק לעזור לקדוש ברוך הוא לנהל את העניינים. אתה רק מפריע. ידידי, אתה מפריע לבורא עולם לנהל את העניינים שלך. שב בצד, עשית השתדלות שלך, תירגע. נקודה. זהו. מה אתה נלחם עם המציאות? מה יש לך, תגיד לי? כל דבר אתה... לא, יוסף ישית ידו על עיניך, ואז אתה תראה שהשם, שזה רחמים, ואלוקנו, שזה דין, זה השם אחד, זה הכל אחד. אתה תראה שהכל מתאחד, הכל נהיה נפלא. איזה יופי, כך האדם חי. אתה תרגיש גם בזמני החושך שהבורא איתך. יש, כתוב שיעקב הלך למצרים, אז הוא בא ליוסף, הביא אליו את מנשה ואת אפרים, נכון? ואז מה הוא עשה? סיכל את ידיו. את יד ימין שם על הילד הקטן שזה אפרים. את יד שמאל על ראש מנשה, ככה הייתה הברכה. יוסף ניסה להזיז, אמר לו, עזוב, אני יודע מה אני עושה. בסדר? הרבה ביאורים יש למה עשה ככה יעקב, גם על פי הסוד, גם על פי הפשט, אבל שמעתי ביאור נפלא. על פי מה שאנחנו מדברים עכשיו. למה מנשה נקרא מנשה? נשני אלוקים. למה אפרים נקרא אפרים? הפרני אלוקים. יעקב אומר ליוסף, דע לך, יש לפעמים האדם שתי הנהגות. יש הנהגה של נשני, ויש הנהגה של הפרני. יש הנהגה של קשיים, של צרות, של איסורים. יש הנהגה שהכל ורוד, הכל זורם, הכל טוב. על מה אני צריך לשים את הדגש, אומר לו יעקב? קח את יד ימין, שזה היד החזקה, שים את זה על ראש אפרים. דווקא כל היום תגיד אפרני אלוקים, תסתכל על החלק הטוב שהקדוש ברוך הוא נותן לך. תסתכל על המתנות שאתה מקבל מבורא עולם. תפסיק להסתכל על כל איזה קושי קטן. אדם מקבל מזכורת 5,000 שקל, הוא בא אליו, חסר לי פה עוד 100 שקל, חסר פה, מה, לא, עזוב אותך, תודה על 5,000 שקל קודם כל. מה אתה עכשיו מסתכל על 100 שקל? רבותיי, אם כל אחד מאיתנו יעשה רשימה משני צדדים של דף, כל מה שיש לי וכל מה שחסר לי, אני יכול להבטיח לכל אחד ואחד פה, שמה שיש לך זה הרבה יותר מה שחסר לך. לכל אחד ואחד מאיתנו. ולא רק הרבה, אלא הרבה יותר. כפול ומכופל. שמה שיש לך זה יותר מה שחסר לך. בדרך כלל אני מרגיש מה שחסר לי, 3, 4, 5 דברים מקסימום. זהו. חסר לי אולי, קח את הדברים הכי קשים. פרנסה ואישה ובריאות, קח את הכי... אבל מה יש לך? יש לך עיניים? עודדת על זה פעם, פוקח עיוורים.
נו, אנשים שחיילים, שמתן להם רפואה שלמה במלחמות, שמתעברו מפצצות או סתם מפיגועים. והתעברו, רק התעברו. הכל בסדר. איזה חיים אלה. אתה מודה לשם, בבוקר פוקח עברים, תודה רבה בורא עולם. אתה הולך על הרגליים. אותה בחורה שהייתה פה בתאונה של האוטובוס. האוטובוס בא ולקח לה את שני הרגליים. השם ייתן לה רפואה שלמה וזה השם וכוח לעמוד בניסיון הקשה הזה. תגיד לי, הודית לבורא עולם שאתה הולך על שני הרגליים שלך? שאתה לא צריך פרוטזיות, לא צריך עגלה? איך? מה קרה לה? עכשיו? וואי וואי. אין לזה סוף. כמה צריך להודות לשם? כמה צריך להודות לשם? וואי. תודה לשם, אתה יכול לנשום, אתה לא צריך מסכה. איך סיפר איזה מישהו שהוא אמר, הייתי ב-33,000 רגל גובה, בטיסה. פתאום, ברגע אחד לא מצליח לנשום. אין אוויר. הוא אומר, דיילת שאמרה, הוא עשה לה ככה, יורידה לו את המסכה ונשימה אותו. הלכו לו ישר, הנחית את המטוס, בית חולים וזה, קרסה לך הריאה השמאלית, קריטה של ריאה השמאלית. מה קרה? בן אדם שהיה בשייטת, אני מדבר איתכם. בן 30, בשיא הכושר גופני שלו, בשיא הכוחות שלו, מפקד בשייטת היה. קרסה לך הריאה השמאלית. הודית על השם, אפרים זה העיקר. אפרים, אפרני אלוקים, תודה רבה אלוקים, תודה רבה בורא עולם, אני חי, אני נושם, אני שמח, אני צוחק, ברוך, אני יכול לאכול, הקיבה עובדת, הכל בסדר, כליות עובדות. אבן אחת בקיליה, אני ראיתי פעם מישהו מתקפל על אבן בקיליה. אבן אחת קטנה בקיליה. שם ירחם. צרחות של מורפיום לא עזר. מורפיום לא עזר. שלא נדע. וזה ברגע, בשנייה. איי, מה יש לי פה? בום, פתאום צרחות. מה קרה? לפני רגע היית הכל בסדר. הכל, דיברת הייתי רגיל, מה קרה פה? לא קרה שום דבר. שהקדוש ברוך הוא שלום... הסתרת פניך? לא, הייתי נבעל. ברגע, בשנייה. אז תודה לשם, כדי שאחד שלנו לא יבואו לנו דברים כאלה. אני לא רוצה להודות לשם על צרות, רוצה להודות על הטוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מודה לשם, אתה מודה לי על מה שיש לך עכשיו? אז אתה לא צריך צרות. למה? מה אני צריך לתת לך צרות? בוא, תתחיל להודות, תגיד תודה. תגיד תודה. דוד המלך. תגיד תודה. ואז, רבותיי, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף. אומר להם יוסף, אומר ליהודה, יש לכם הרבה קושיות, אה? תגיד לי, מה הוא רוצה השליט הזה? לקח לנו את הגביע, החזיר את הגביע, אתם גנבים, אח שלכם, אמא שלכם, תגיד, אנחנו רוצים להתחתן עם אחותך? מה קרה פה? אמר להם יוסף, תראו, אמרתי לכם שני מילים סך הכל. אני יוסף, הכל התיישב לכם פתאום, נכון? וואו, מה זה יוסף? עכשיו אנחנו מבינים, הוא עשה לנו סדר בדברים, אנחנו חייבים להשתחוות לו. בגלל זה הוא נתן לבנימין יותר עוד הפעם, כי זה האח האמיתי שלו, והוא לא קיבל. שני מילים, אני יוסף. הכל הסתדר פתאום, הכל התיישב. כותב לנו החפץ חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר, יש לנו הרבה שאלות על בורא עולם. ריבונו של עולם, הרבה איסורים, למה גלויות, הרבה אלמנות, הרבה יתומים, הרבה פיגועים, הרבה מחלות, הרבה מלחמות, הרבה קשיים, עם ישראל עובר. למה? אומר החפץ חיים, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יתגלה במהרה בימינו אמן, ויגיד לנו סך הכל שני מילים, אני השם. אומר, פתאום הכל התיישב, וואו, מה זה הכל כל כך מדוקדק, דק דק עד אין נבדק, הכל מדוקדק. כן ידידי, כן בני בחורי ישראל, הכל מדוקדק. פתאום אדם... לא נצטרך לתרץ לו את הקושיות, פתאום הוא יבין שאין קושיות בכלל. זה לא צריך לתרץ כלום, פשוט אין קושיות. זה פשט אחד, אבל יש עוד דבר. מה זה אני יוסף? רבותיי, הנקודה היפה פה... כן. אני אשם, כן, יפה, יפה. עוד פשט. מה זה אני יוסף? זה לא שצריך לעשות להם פתאום ישועה, שימו לב. הישועה הייתה כבר. הרי שיוסף לכאורה
התעלל בהם, הישועה הייתה, הישועה נמצאת כבר. רק שהוא אמר, אני יוסף, הישועה תתגלה. אבל זה לא שעכשיו ישועה חדשה. רבותיי, אדם צריך לחיות ככה. אנחנו כבר בתוך הישועה. אנחנו מחכים רק דבר אחד, שהיא תתגלה. הקדוש ברוך הוא בתוכנו. הוא נמצא איתנו בכל רגע. ריבונו שלום, דבר אחד אני מחכה. תתגלה. שידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. תתגלה, זהו ריבונו של עולם. זה מה שאני רוצה. זה התפילה. איך ראיתי בעל שם טוב נפלא. בעל שם טוב אומר פסוק, ימלא השם כל משאלותיך. מה הפשט של הפסוק? תפלל, קדוש ברוך הוא ימלא משאלותיך. תשמעו, אמר בעל שם טוב. אין השם שלם, ואין הכיסא שלם, עד שימחק, שמו של העמלק. מה זה אין השם שלם ואין הכיסא שלם? כס, כי יד על כסיה, אמן, כי יד על כסיה, כס חסר האלף, כן? יפה, ויה, זה חסר לי הוו קי. אז מה, יש לי אותיות איבה, נכון? זה אומר החידה, איבה השם למושב לו. הקדוש ברוך הוא מחכה את האותיות א', ו', ה', אבל אומר לנו מרן הבעל שם טוב, זכר צדיק קדוש לברכה, איזה דבר נפלא. אומר, ימלא השם, מה זה ימלא השם? שיתמלא שם השם, שיתמלא שם הוויה, והוא אומר לך את זה גם על פי הקבלה, על כל האפסה, גמה ובן, כל המילואים של המילואים של המילואים של שם הוויה, אבל בשבילנו מספיק שיוד קי וו קי שיתמלא, זה שיהיה כל משאלותיך. איזה פירוש נפלא. ימלא השם, זה כל משאלותיך. מה אתה רוצה? אתה רוצה בריאות? שיתמלא שם השם, זה ככה, זה יהיה לך. מה אתה רוצה? אתה רוצה שמחה? אתה רוצה משפחה? אתה רוצה גאולה? תגיד רק מה אתה רוצה. הכל נמצא שם. הכל נמצא שם, רק שיתמלא שם השם. תבוא הגאולה, איזה יופי, הכל נפלא. נרקוד פה במוסיוף. על הזמן, נסתכל על השם, משתבח עבור אלעד. אני חושב זה אחד מהמקומות הקדושים בעולם פה. לא פשוט. אבל יש עוד פשט, רבותיי. מה זה? מה זה? אני יוסף. אני יוסף. יהודה הרי בא אליו. הוא אומר לו, מה אתה רוצה? אתה יודע איך אלה אל אבי, והנער איננו איתי, ואתה יודע, ונפשו קשורה בנפשו, ויוסף נותן לו לדבר, דבר, כן, דבר עוד. יש לך עוד משהו להגיד? לא, זהו, זה מה שיש להגיד. אז יוסף אמר לו, אני יוסף. מה אמר לו? אמר לו, תגיד לי, שמחרתם אותי, גם היה לך את כל הפלפולים האלה? איך אלה אל אבי? לא דאגת? הרי ידעת שאבא אוהב אותי יותר מכולם. לא דאגת? ולא יכלו אחיו לענות אותו כניב ולא נתן. אבל רבותיי, אדם אסור שיחיה בסתירה בחיים. תהיה אמיתי. תהיה אמיתי עם עצמך. לא, אל תגיד אין לי כוח, כי יש לך כוח. אל תגיד אין לי כוח להתפלל, כי יש לך כוח. יש לך עוצמה. אתה חזק. אל תגיד, למה אתה אומר אין לי כוח? מדי שיש לך. מה, אל תגיד אני לא מאמין, כי אין אדם שלא מאמין, אין דבר כזה אני לא מאמין. כולנו מאמינים. עכשיו איתי איזה בחור השבוע, הוא היה לו בעיות בזוגיות וזה, הוא אומר לי, תראה, אבל אני לא מאמין, אני לא שבת. התחלתי לדבר איתו ונתתי לו שהוא יענה על תשובות לבד, שהוא כן מאמין. אמרתי לו, זה אתה אמרת, לא אני. אמר לי, כלב, סינדלת אותי. אמרתי לו, מה סינדלתי אותך? אני פשוט שאלתי אותך שאלות ואתה ענית, אני לא אמרתי לך כלום. זה תשובות שלך. אמרתי לו, אתה באת עליה לזוגיות, אני לא מדבר על תשובה. אין מי שלא מאמין. אמרתי לו, תבין. אמרתי לו, אתה עוד בעזרה שם תחזור בתשובה. אמר לי, אתה תגיד לי את זה. אמרתי לו, למה? למה אתה מפחד? אתה תזרוב בתשובה, אתה תשים עשן לכולם, אתה תטוס למעלה, אמרתי לו. אמר לי, בעזרת השם. אמרתי לו, יופי, התחלת לדבר אחרת כבר. התחלת לדבר אחרת. אין מי שלא מאמין, אני לא קובר אף אחד. יפה. אני אגיד לך מה, במקום לקבור אנשים אנחנו שותלים אותם. מה ההבדל בין לקבור לבין לשתול? כשאתה קובר מישהו אתה מכסה אותו נגמר, אבל כשאתה שותל מישהו זה כדי להצמיח אותו, אז אתה יכול לשתול אותו אחרי הגדר. זה טוב. יפה. טוב, אהובים, רבותיי, אתן לכם דוגמה. יש לפעמים הרבה קשיים, אז יש קושיות לאדם, יש לו הרבה שאלות על בורא עולם. אבל אני אגיד לכם משל שראיתי. לפעמים, נגיד שיש משפחה שיש שם איזה חתונה עכשיו. מגיע הצלם, נכון, בסוף החתונה? בוא, תעמדו.
תעמוד, רגע, לא, תחזור, תחייך, רגע, די, תן לי ללכת הביתה, רגע, תעמדו, תתחבק, תן לו יד, תן לה יד, תחייך עוד הפעם, לא, לא יצא, תבוא עוד הפעם. ראיתם פעם איזה מישהו שצועק על הצלם? לא, למה? מה העניין בצלם הזה? למה כולם מסכימים לתת לו לשגע אותי? עזוב אותי כבר, צלנת פעם אחת, תלך מכאן כבר. אתם יודעים למה? כי התמונה זה לעולמים. אני לא רוצה לעשות בושות. אמרתי לכם שהיה לי פעם איזה צלם, איזה משהו. פעם הייתי בקידושין, אז היו שם, קידושין הביאו איזה 4-5 צלמים שם. עכשיו הם שיגעו אותי. רגע, רגע, רב, תזוז לפה. עד שהסתובבתי, אמרתי להם, טוב, תשמעו. עכשיו, אף אחד לא מפריע לי. אני מסיים את הקידושין, מעביר לכם את הבמה, תעשו מה שאתם רוצים. כולם קיבלו, אמרתם, אתם פשוט מפריעים לי. אני מסיים את זה ב-5 דקות. אני לא עכשיו רוצה, אני לא הרב המזמר. 5 דקות ואני מסיים. כולם קיבלו את זה, צלם אחד לא קיבל את זה. הוא עשה לי פרצוף כזה, הוא היה כזה, כולו מקועקע כזה, עשה לי פרצוף של כועס כזה. אמרתי, טוב, מה אני אעשה לו? שתי מים קרים, הכל בסדר. אבל בסוף, בכל סוף, אנחנו לא רוצים לפגוע באנשים, אין לנו עניין. אז אחרי החופה הלכתי אליו, אמרתי לו, תגיד לי, מי נראה לך האדם הכי חשוב בחתונה? אז אמר לי, בטח תגיד הרב. אמרתי לו, מה פתאום, חס ושלום. אז אמר לי, החתן. אמרתי לו, לא. חתן, מה החתן שווה אם אין קלה? זה קלה, אמרתי לו, מה קלה שווה אם אין חתן? אמר לי, אז מי? אמרתי לו, הצלם. הוא כבר חייך, זהו, כבר נתתי לו לחייך. הוא אומר, למה הצלם? אני אסביר לך. הצלם לוקח דבר שהוא רגעי והופך אותו לנצח. הוא אמר לי, וואי, איזה רעיון. אמרתי לו, קח את הרעיון הזה ותלך אותו לכל החיים. שאתה יכול לקחת כל דבר רגעי ולהפוך אותו לנצח. הוא אומר לי, מה אתה? אמרתי לו, לא מתכוון לשום דבר. אני נתתי לך עכשיו, זרקתי לך איזה משהו, תבשל את זה אחרי חתונה שהצילומים יצאו יפה, תסיים את החתונה, לך הביתה, שב עם עצמך ותגיד, איך אני הופך דבר רגעי לדבר נצחי? רבותיי, לכן זה ככה בחיים. הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לנו אלבומים יפים. אלבומים יפים שאתה עובד אותו מתוך ניסיונות וקשיים. אנחנו לא מבקשים אותם. חס ושלום. לא מבקשים קשיים. לא מבקשים ניסיונות, שאף אחד לא יתבלבל. אבל אם כבר באו, סימן שזה המשוכות שאתה צריך לעבור עכשיו. נקודה, זה המסלול. לא יעזור לך. תבין, אתה לא תוכל לברוח מזה. לא תוכל לברוח. אתה יכול רק לקבל את זה, לשמוח עם זה, ובעזרת השם, על ידי זה הקדוש ברוך הוא יוריד לך את הכל, ייתן לך רק טוב בעזרת השם. רק טוב ייתן. וזה מה שכתוב גם כן. השתבח הבורא לעד. ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. אז ראיתי אחד הפירושים, משהו נפלא. מה נבהלו מפניו? מה הם ראו כל כך על פניו? הם ראו שהפנים שלו כל כך קדושות. אז הם אמרו לעצמם, אוי ואבוי, יוסף מכרנו אותו למצרים, ותראה איזה קדוש הוא. אז אם היינו משאירים אותו אצל אבא, בבית יעקב, על אחת כמה וכמה, קל וחומר, אז לא יכלו לענות אותו כי נבהלו מפניו. אומר להם יוסף, לא, אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה. בזכות שמכרתם אותי למצרימה, אני זכיתי לגדול. בזכות הקשיים זכיתי לגדול לפנים כאלה, זכות הניסיונות. מה חשבתם? אם הייתי בבית של אבא, היה לי ניסיונות כאלה? היה לי אחת כמו אשת פוטיפר שמחליפה 3 פעמים בגדים ביום? לא היה לי דבר כזה. אז אולי לא היה לי פנים כאלה קדושות? הפנים האלה זה רק בזכות זה. תשמעו רבותיי, תשמעו, אני רוצה להגיד לכם איזה משהו מדהים, משהו מביל. תראו מה חפץ חיים כותב. רבותיי, אומר החפץ חיים, כל אחד ייקח את זה, וזה יכול להיות זריקת עידוד יומית. אומר החפץ חיים, מקומו של האדם בעולם הבא, שימו לב, זה לפי הניסיונות והקשיים שיש לו בעולם הזה. שימו לב מה כותב החפץ חיים, לא לפי התפילות שלך. לא לפי זה המקום שלך בעולם הבא. לפי הקשיים והניסיונות שיש לו בעולם הזה, והוא מביא את הפסוק הזה, שאני קראתי את זה, הזדעזעתי. תראו איך הוא מבאר פסוק, יעקב אבינו זה בחיר האבות. בחיר האבות יעקב אבינו, עליו השלום. והוא אומר, זה מה שאומר יעקב, שהוא שמע שיוסף חי, מה אמר? אלך והראינו בטרם אמות. יעקב לרוב ענוותנותו חשב שבעולם הבא אני לא אצליח לראות את יוסף. למה? כי יוסף עבר הרבה ניסיונות והרבה קשיים. אני לא אצליח להגיע אליו. אלך והראינו בטרם אמות, כי אחרי שאני אמות כבר לא יהיה זה. לא יהיה סיכוי. שמעתם?
איך אפשר? אז אני אומר, אם כבר בא, איך אנחנו אומרים? כל מי שלא אמר בלילה אמת ואמונה, לא יצא ידי חובה. מה זה אמת ואמונה? בלילה זה מסמל את האיסורים, את הקשיים. מי שאין לו את האמונה בלילה, בקשיים שלו, והוא לא חי את זה באמת, לא יצא ידי חובה. אמונתך בלילות, יפה מאוד. אני אדבר על זה גם אחר כך, כי אמונתך בלילות, יש לזה עוד פשט נפלא, שהיה צריך לומר ואמונתי בלילות, לא אמונתך. אמונתך כאילו זה אמונתך של בורא עולם. נדבר על זה, יש בזה גם ביאור נפלא. פעם השפת אמת, הוא שמע אנשים, היה זה לא עליכם פטירה, של איזה אדם יקר. ואז הספידו, תשמעו מה אמר להם השפת אמת. אמר להם, שמעתי הרבה הספדים. כאילו שמעתי אתכם הרבה דיברתם עליו. היה צדיק, היה אדם טוב, היה נפלא. אבל את ההספד העיקרי, את ההספד הכי גדול, לא אמרתם. מה? שהיה בא לייסורים. שמעתם? אומר השפת אמת. מה? אני אומר לכם שהוא היה בא לייסורים, שזה ההספד הכי גדול שיש. רבותיי, יש מאיתנו לא עובר ייסורים? בינינו. יש מאיתנו שלא עובר? כל אחד ואחד מאיתנו, אני רואה אפילו על הפנים, כל אחד ואיתנו מאשר את זה. אנחנו עוברים קשיים. אני אומר, לא מבקשים אותם, אבל אנחנו מודיעים עליהם. כל אחד יש לו חבילה, וחבילה חבילה. בדור הזה כל חבילה היא חבילה, זה לא חבילות של הדואר, זה חבילות רציניות. כל אחד מאיתנו. תודה לבורא עולם. אמרתי לכם פעם, אדם ביום שבת אוהב לפצח גרעינים, נכון? אוהב, אתה רואה אותו, יש אנשים הולכים עם 4 קילו, יש אנשים באים איתי לשיעור בשבת. בדרך כלל בשיעור יש לי איזה 10 דקות הליכה. באים לשיעור. לפעמים, היום אני כבר הורדתי להם את זה, לא לאכול לידי את הגרעינים ברחוב, אבל היו באים הגרעינים. אז אתה רואה, הכיסים מלאים, שאתה בא חבורה, זה ממש, הכיסים מלאים, גרעינים לבנים, שחורים, גרעיני דלעת, גרעיני אבטיח, מה שאתה רוצה, כל סוגי הגרעינים. אז שאלתי אותם שאלה, אמרתי להם, אם אתם כל כך אוהבים גרעינים, אז למה אתם לא קונים גרעינים כלופים? תקנו גרעינים כלופים, לא תעשו לי את כל הבלגן, כל החילול השם, מה אתם כל הפעם זורקים לי ברחוב את הגליפות? היי רבותיי, אתם יודעים למה? כי כל היופי, כל הטעם, זה שאתה מקלף את הקליפה. בלי לקלף את הקליפה, זה לא שווה. רבותיי, זה לא חוכמה שהכל הולך לך טוב. זה לא חוכמה. כל החוכמה, זה שאתה מקלף את הקליפות, את הקושי, אתה עובר את הקושי, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, שהעולם התעליתי עוד קצת. אשר מכרתם אותי מצרימה, ישר כוח שמכרתם אותי מצרימה. תודה רבה לכם. בזכותכם נהייתי יוסף הצדיק. בזכותכם אני המשביר לכל הארץ. רק בזכותכם. בזכותכם קיבלתי עוד שני ילדים ששניהם יהיו בתוך השבטים. מנשה ואפרים. זהו, זה יוסף. זהו, ככה אנחנו צריכים ללמוד רבותיי את הפרשיות ש... תראו, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו פרשת לך לך, אני חוזר אתכם קצת אחורה. תראה איך הזמן רץ, אנחנו כבר בשמות. מבהיל. כאילו התחלנו בראשית. גם הזמן. מה, נגמר? וואו. הזמן נגמר. יורק. וואי. זהו, זהו. אני פעם היו זוג, תשמע, היו זה זוג שרצו להתגרש. אז אמרתי לו, למה אתה רוצה להתגרש? היא לא רוצה, היא אומרת לי, אני לא יודעת מה רוצה ממני. עכשיו, הוא היה כזה, אדם גס כזה. למה אתה רוצה להתגרש? אז הוא אמר לי, לא אוהב אותה. ככה לידע. די, לא אוהב אותה, גמרנו, אהבתי אותה, התחתנתי, אהבתי אותה, לא אוהב אותה, לא יכול. לא אוהב אותה. אז אמרתי לו, תשמע, אני אגיד לך משהו, אבל אל תכעס. אתה באמת רוצה להתגרש? הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, כי יש פה איזה מישהו גרוש, ואני רוצה לתת לו לאשתך. לגרושתך. אל תשאל, איך הוא השתנה? אמר לי, תראה, זה לא שאני לא סובל אותה, זה בסדר. אמרתי לו, לא, אני לא צוחק איתך. אמרתי לו, באמת, יש פה מישהו גרוש לומד אצלי. הוא בגיל שלה, היא נראה טוב, הוא נראה טוב. אני באמת רוצה לסדר, בואו נזרס את העניינים. אמרתי לו, אני יכול לזרס לך גם את העניינים של הגירושים. אמרתי לא, תראה, אני באתי לפה, אולי נצליח לעשות שלום בית. אמרתי לו, מה?
אין מה לעשות, אתה צריך ללכת קצת ו... טוב, בוא נסיים במשהו, אני חייב לצאת כבר, רבותיי. כמו שאמר הרב שמעון, שהזמן רץ. אתם יודעים מה, כמה שאמרת הזמן רץ, אז הרב מזוז אמר פעם בשם אבא שלו, זכרונו לברכה, יש שלושה דברים שהם משתנים, ככה אמר, שהם משתנים ואי אפשר לסמוך עליהם. מה הם? דבר ראשון זה ים. אמר, ים אתה יכול לשחות, הכל רגוע, פתאום איזה בולען, פתאום איזה סופה, פתאום איזה... אתה לא יכול לדעת, אי אפשר לסמוך. דבר שני זה אדם. אדם חזק, חלש, צעיר, זקן, בריא, חולה, עשיר, עני, אתה רואה, משתנה מרגע לרגע. והדבר השלישי, מה שאומר רבי שמעון, זה הזמן. אי אפשר לסמוך. אתה רואה שהזמן עף. העבר, עין. העתיד, עדיין. עוד לא הגיע, נכון? ההווה, כערף עין. בשנייה. דאגה מעיניים, אז למה לדאוג? קום שתי עין. למה אתה דואג? כן? נסיים בדבר אחד, בפרשת לך לך. אה, היום חול שותים מים, בשבת שותים קולה. קולה? היום חול שותים מים. אז אני אגיד לך. אני אגיד לך, אנחנו שותים ביום חול קוקה קולה. אתה יודע למה? כי קוקה קולה זה ראשי תיבות. קול קורא, קום לעבודת הבורא. טוב. אה? אה, רבי יעקב, איך, חבל שלא הזכרת לי, אתם מדבר עליו. מה, אני מדבר עכשיו דקה עליו? לא מכובד אפילו. כן, טוב. בוא נגיד איזה משהו קטן, משהו קטן בפרשת תלך לך. אולי זה על הצדיקים האלה, באמת. גם רבי יעקב חוצר, גם הרב סלמן מוצפי, זכר צדיקים קודשים לברכה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך מארצך, מעלותיך, מבית אביך. למה הוא לא אמר לו את היעד הסופי? אל הארץ אשר אראך. תגיד לי לאן, לאן ללכת? אז הרב פילקוס הצל היה אומר, האבות, זה גם רבי יעקב בוחצרה ורב סלמה מוצפי והרב בעדני, שלושתם, האבות הצדיקים הם מרכבה לשכינה. מה זה מרכבה לשכינה? אתה נוסע, עכשיו יש לך רכב. אתה עולה לרכב, תגיד לי, ראית פעם, אני בא לרכב, אני שואל, תגיד לי רכב, לאן אתם נוסעים? לא יודע, בא לבית, שאל אותו, הוא מחליט, אני כלום, אני שום דבר. האבות רבותיי, רבותינו, הם לא הרגישו שום דבר. מה זה, לאן הקדוש ברוך הוא מוביל אותי? אבל יש עוד פשט שראיתי, לא רק שהאבות הם מרכבה אלא הפשט, שאצל אברהם אבינו, אצל הצדיקים, כל מקום שהקדוש ברוך הוא מוביל אותם מבחינתם זה היעד. זה לא שצריך לשאול או לא, זה היעד. אם הובלת אותי עכשיו לירושלים, היעד שלי זה ירושלים? סיפר פעם הרב איפרגן, גם זכרונו לברכה, הוא נפטר, אז הוא סיפר לנו פעם שהוא היה צריך לנסוע מרמלה לירושלים. כן? לירושלים, לתת שיעור. אה? אה, הוא היה נתן פה שיעור? וואו. והוא סיפר שפעם אחת בטעות הוא עלה על אוטובוס לחיפה. הוא לא יודע איך. והוא אומר לנהג, תגיד לי, מה קורה? למה לא מגיעים? מה זאת אומרת לא מגיעים? יש לך עוד זמן. אמרנו, מה זה? איפה אנחנו? אנחנו בדרך לחיפה. אמרנו, מה, זה לא ירושלים? זה לא ירושלים, זה חיפה. הרב פרגן אמר, טוב, אם זה חיפה, אני צריך להגיע לחיפה. הוא אומר, הוא יורד בתחנה, בא לב, וזה משום, לא, עקבות הרב, אל תשאל. יש לנו אזכרה, מחכים פה 300 איש. האיש, הרב שהיה צריך להגיע, לא הגיע, הוא נתקע, לא יודעים איפה הוא. הוא אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא עיוור אותי לאיזה רגע, שלח אותי לחיפה במקום ירושלים, אזכרה 300 איש. זה רק בורא עולם. אבל עוד דבר, גם כדי לגדל את להגדיל את השכר. לפעמים שלא אומרים לאדם את התוצאה, אז מגדיל לו את השכר. הקדוש ברוך הוא לא אומר לנו מה יהיה איתנו. אף אחד מאיתנו לא יודע מה יהיה איתו. אני אתחתן, לא אתחתן, יהיה ילדים, לא ילדים, יהיה פרנסה, לא יהיה פרנסה, הבריאות, לא יודעים. ואתה ממשיך לעבוד אותו, זה מגדיל לך את השכר. זה עוד יותר. רבותיי, אוהב אתכם. אני חייב לזוז כבר להתפלל ולצאת. אז בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. כל יום בעזרת השם.